אני אומנם לא מנטליסט, אבל אני יודע שהכסף שלכם, חלקו לפחות, נמצא בבנק, נכון? אני לא מדבר רק על חשבון העו"ש. השקעת כספים בפקדונות ובחסכונות היא אחת מצורות ההשקעה הנפוצות ביותר בישראל, וכך גם במרבית מדינות העולם. כן, כן, הפקדונות והחסכונות האלה עם הריבית הנמוכה יחסית. מה יש בהם? מה סוד הקסם של אותן השקעות? שמי מאיר ואני מלווה משקיעים כבר שנים רבות בסכום מצטבר של למעלה מ-8 מיליארדי שקלים. יתרונן המובהק של ההשקעות בפקדונות ובחסכונות הוא כמובן הביטחון. אם אתם רוצים את הביטחון שהכסף שלכם לא ייעלם לו פתאום, אם אתם רוצים להיות במינימום סיכון, אז ההשקעה בפקדונות נראית כמו הדבר ההגיוני לעשות. אבל האם זה באמת חסר סיכון? מה בכלל קורה כשיש אינפלציה? האם הנזילות של הפקדונות האלה נחוצה לך? האם יש מידע או סקר שוק שניתן לעשות לפני שמקבלים החלטה? את התשובות לשאלות האלה ודברים נוספים שחשוב וכדאי לדעת לפני שמשקיעים, תוכלו לקבל בקליק אחד ממש פה.